ומי אם לא, אלכסנדר פשיץ' באחת הנגיעות הראשונות שלו בכדור. קובע 3-0, עדיין לא כבש, עדיין לא שיחק. תראה את ההתרגשות אצלו. כן, בהופעת הבכורה. זו הייתה הופעת הבכורה זו, אנחנו בעיצומה של הופעת הבכורה של פשיץ'. עוד איבוד כדור, איבוד כדור שלישי. עכשיו אתה אומר באחת הנגיעות הראשונות, אבל איזה נגיעה. אבל איזה נגיעה, איזה שחקן הוא. עכשיו מה קורה איתה במכבי תל אביב? מרוויחים 300 אלף אירו מהמחירה על ג'ורג'ה יובנוביץ', אבל מאבדים סיכוי חזק מאוד לאלופות. שנה לפני זה הם עושים את זה עם פריצה ועם פסיץ', חלוצים שיכולים לעזור לחבר את ה-70 גולים בדרך לתואר אליפות. גול גדול. עוד מעט מחר.